היי, קוראים לי ליה קרן, אני בת 27, גרה בתל אביב. הסיפור שלי מתחיל ב-2016, כשמצאו שלי ולשני האחים שלי יש מחלת שרירים גנטית נדירה. עד היום אנחנו רק המשפחה השלישית בכל העולם. למרות שהמחלה הפכה אותי לנכה 100%, בחרתי להתנדב ולשרת בצה"ל, שירות סדיר ומילואים. רוצים לדבר קצת על ליה, שהיא בערך הצילה את כל הפלגה שלנו. ברגעים הכי קשים, שהיינו צריכים אותה, הייתה אוזן קשבת. בלי ליה, המלחמה הזאת הייתה נראית שונה לגמרי, לפחות מהצד שלנו. אין עליה בעולם. אוהבים אותך, ליה. אני אודה לעזרתכם ולתרומתכם, כדי שאוכל להמשיך לחיות חיים מלאים משמעות ועשייה למען האחר, ולהמשיך לנצח את האתגרים הפרטיים שלי למרות המחלה.